שלום, אני מיכאל דושינסקי, זוכה לקרוא מהספר בעקבי חגים ומועדים של דודי הגאון הרב ירחמיאל יעקב דושינסקי, זכר צדיק וקדוש לברכה, אשר כתב את ספריו לאחר עשרות שנים של דרשות בכל קצווי תבל, באירופה, בהונגריה, לפני המלחמה ובתוכה, במחנות ההסגר וההשמד, ואחר כך בהיותו רב בדרום אפריקה ודיין ואב בדין, והיותו רב מנהל ומעלה את האדמו"רים בארצות הברית במשך 10 שנים. בכל המקומות האלה פיו הפיק מרגליות ורעיונותיו חובקים עולמות. אומר הדוד, צריך לשים לב תמיד לתחילה ולסיום. תחילה וסיום, זה הכותרת. הוא מביא על שמשון, שהנביא אומר להם, כשהיא בהיריון, אמו של שמשון, אשת מנוח, אומר הנביא, אומר המלאך שמתגלה להם, והוא יחל להושיע את ישראל מעט פלישתים. ואז, מה הקשר בין הפרשה להפטרה? אומר הדוד, קראנו בפרשתנו, זאת חנוכת המזבח, ביום היא משך אותו. משה רבינו, הוא המקים והמסיים והחונך את המשכן. מקים, זאת אומרת, הוא זה גם שהתחיל. הוא התחיל, אבל הוא גם הקים וגם סיים וגם חנך בעצמו את המשכן. ובהפטרתנו אנו רואים שאנחנו קוראים אודות שמשון הגיבור המתחיל להושיע את ישראל מיד פלישתים. מתחיל. שם אנחנו בפרשה, זאת חנוכת המזבח, חונכים, מסיימים. אומר לנו הדוד, הרבה עמל פלישתים. עבודה, מלאכת מחשבת, הושקעו במשכן עד לשלב חנוכת המזבח. התרמת חומרי הבניין לעבודת המשכן, עבודת בצלאל וכל האחרים שהיו שם. ציווי הקדוש ברוך הוא ביד משה איך לעשות כל דבר ודבר. קורבנות הנשיאים שאנחנו קוראים גם כן בפרשה. כל אלה קדמו לחנוכת המזבח, עד שבא הדבר לידי גמר. ומשה רבינו, הוא שגמר וחנך והקדיש את המזבח. ואילו אחרי שמשון חלפו שנים רבות עד שנתבססה מלכות ישראל ועצמאותה. בימי שמשון נראה היה כי אפסה כל תקווה. אבל בא שמשון ויחל להושיע את ישראל. הגם שלא גמר, אבל התחיל. במותו אנחנו יודעים, הרס את בית דגון. אך הפעם. אז קני, אך הפעם. אבל משכן לא הקים ולא חנך. על כולנו להצטייד בשתי התכונות הללו. להתחיל ולסיים. שכן לימדונו חז"ל. המתחיל במצווה, אומרים לו, גמור. שנזכה כולנו כדי שנוכל לגמור יחדיו, ואז לשיר, אז אגמור בשיר מזבור חנוכת המזבח. איזה יופי, הוא לקח את המילה לגמור ואת המילה חנוכה שמוצאים אותו בפיוט המפורסם של מאוס צור. וזה חנוכת המזבח שהייתה לנו כאן גם כן חנוכת המשכן. שנזכה כולנו לבניין בית המקדש במהרה בימינו, אמן סלע.